שלום לכולם, ננסה לעסוק בעזרת השם בדיני האתרוג, להלכה ולמעשה. האתרוג, כשבאים לקנות אתרוג, הדבר הראשון שצריך לברר זה שלא מדובר באתרוג מורכב. אתרוג הוא עץ מאוד עדין, מאוד חלש, הוא רגיש מאוד לקור, תוחלת החיים שלו יחסית קצרה, ולכן היה מאוד מקובל בהרבה מאוד מקומות להרכיב אותו עם עצים יותר חזקים בשביל לחזק אותו, עם לימון, עם חושחש, ונחלקו הפוסקים האם אתרוג מורכב כשר, או שכלל אין שמו אתרוג, אין שמו פרי עץ אדר, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר. פרי עץ אדר זה האתרוג שדר באילנו משנה לשנה, נתנו בו כמה רמזים, ביוונית זה שמו, ונתנו כמה רמזים לזה שזה האתרוג, והאתרוג קודם כל צריך שהוא יהיה אתרוג, וכיוון שדעת רוב הפוסקים שאתרוג מורכב הוא לא אתרוג, לכן הדבר הראשון כשבאים לקנות אתרוג זה לברר ולוודא שמדובר באתרוג שהוא בחזקת שאיננו מורכב. אם זה בקשרויות שמביאים, ואם זה במסורות שנותנים, צריך לברר שבאמת יודעים מאיפה זה הגיע. אז זה הדבר הראשון החשוב ביותר שיש לגבי האתרוג, לוודא כמה, עד כמה שידנו משגת שהוא בחזקת שאיננו מורכב. אחרי שאנחנו מוודאים את זה, שזה ברור שהוא בעיקר אל מול המוכר, עוברים לברר אל מול האתרוג עצמו. לוקחים את האתרוג, והדבר הראשון שבודקים זה את החלק העליון שלו. למה את החלק העליון שלו? מהסיבה הפשוטה שחותמו של האתרוג, אנחנו פוסלים בו אפילו במשהו. כל דבר כמעט פוסל בו. המשנה אומרת, עלתה חזזית על רובו פסול על מיעוטו כשר. חזזית, מהי החזזית? שולחן ערוך בסעיף י"ג אומר שזה כמו הבעבועות. זה מין כאלה יבלות שיש על גבי האתרוג. בדרך כלל בשוק ארבעת המינים אתרוגים עם יבלות, דבר שכן מצוי באתרוגים, הם לא מגיעים בכלל לשוק ארבעת המינים, אבל גם אם יש זה לא מיד פוסל, ואותם יבלות, אותם גידולים קטנים שיש על גבי האתרוגים, החזזית, המשנה אומרת, עלתה חזזית על רובו פסול, על מיעוטו כשר. ממשיכה הגמרא ואומרת, קודם כל מה שאמרנו במיעוטו כשר זה דווקא כאשר זה במקום אחד, אבל אם זה על רובו, עוד מעט נבין מה זה רובו, מה זה בכמה מקומות, אז זה בעייתי, אם זה בשניים שלושה מקומות, אבי כמנומר ופסול, וגם כאשר זה על רובו, אז צריך להבין מה זה בדיוק רובו שפוסל. נגיע לזה עוד מעט. אבל קודם כל הגמרא אומרת, אמר רבא, ועל חותמו אפילו במשהו פסול. זאת אומרת, אותה חזזית שכאשר היא בחלק שלא בחותם, עוד מעט נבין מה זה החותם, בחלק שלא בחותם, אז דווקא כאשר זה על רובו פסול ועל מיעוטו כשר, אז התנאי שזה באמת לא יפסול בכל מצב, זה דווקא כאשר זה לא בחותם. שאלה מה זה חותם? בדבר הזה מצינו ארבע שיטות בראשונים. שיטה ראשונה, נתחיל מהשיטה המקלה ביותר ונעבור לשיטות המחמירות יותר. השיטה המקלה ביותר היא שיטת הרמב״ם. ניקח את האתרוג הזה, זה אתרוג שיש בו גם שושנתה. זה הפרח שיש בחלק העליון שמעל הדג, מעל הפיתם. הרמב״ם אומר שהחותם הוא הדג, הפיתם, החלק העליון שנמצא לנו כאן. חלק מהאתרוגים ממש אין בהם כמעט פיתם, או שהפיתם מאוד קטן, כמו כאן למשל, הפיתם מאוד מאוד קטן, כמעט ואיננו בולט, רק כאשר עליו יש את אותה חזזית, לשיטת הרמב״ם, רק אז אנחנו פוסלים את זה אפילו במשהו. אפילו במשהו פסול נאמר דווקא כאשר זה על הפיתם. כך שיטת הרמב״ם. שיטת הרן, שלא לא רק הפיתם עצמו, אלא גם הבסיס של הפיתם. חלק העליון כאן המוגבה, זה אותו מקום שנקרא חותם לשיטת הרן. שיטה מחמירה יותר, זו שיטת רשי. רשי אומר, בכל אתרוג יש לנו, עשוי כאיזשהו מגדל, שמתחיל ממקום טיפה צר, מתרחב, ואז עולה ומצטמצם עד אזור הפיתם, עד אזור הדד, שאז שם הוא מוגבה. בחלק שבו הוא מגיע לשיא הרוחב, פחות או יותר בהיקף הזה, אז אומר רש"י, זה החותם. החותם הוא כל הקו המוגבה לפני שזה מתחיל להצטמצם, לעלות כלפי מעלה. כך שיטת רש"י, המקום הזה הוא החותם.
השיטה הרביעית היא שיטת הראש. הראש אומר, זה לא החבק, המקום שהטבעת שמסביב למקום שממנו זה משתפל, אלא מהנקודה הזאת ועד ללמעלה. כל זה הוא החותם. ולכן, לשיטת הראש, מדובר על חלק גדול מהאתרוג. גם באתרוג הזה, זה סדר גודל של כשליש מהאתרוג, הוא צריך להיות מאוד מאוד נקי. כי כפי שרב אומר, חזזית, אפילו במשהו, פוסל. הראשונים מוסיפים ואומרים שמה שאמרנו, אפילו במשהו פוסל, אז זה לא רק חזזית, אלא הוא הדין גם לשינוי מראה. הראש אומר בסימן חף שגם שינוי מראה פוסל בחותם במשהו. לראש זה בשליש, במקרה הזה של האתרוג, יש אתרוגים שזה ממש חצי, באתרוג הזה זה כמחצית מהאתרוג, פחות או יותר כאן החלק של הרוחב המקסימלי שלו, ומכאן זה מתחיל להשתפל כלפי מעלה. כל החלק הזה הוא החותם לשיטת הראש, ובכל החלק הזה, לפי הראש, צריך להקפיד גם על שינוי מראה. מה זה שינוי מראה? כל נקודה שחורה, נקודה לבנה שנמצאת פה יכולה לפסול אותו, כי בחותם פוסל במשהו. אבל זה לשיטת הראש שאמר שכל זה זה החותם. כאמור, לשיטת הרן זה רק בחלק העליון הסמוך ממש לפיתם, לדד, ולשיטת הרמב״ם זה רק הפיתם עצמו. אבל לשיטת הראש יש כאן חומרה יחסית גדולה, ולהלכה ולמעשה השולחן ערוך פסק בדבר הזה כשיטת הראש. כתב השולחן ערוך בסעיף י"ב בסימן תפרש ממחת, מחותמו ואילך, דיינו ממקום שמתחיל לשפוע עד הפתמה, פוסל חזזית וכל שינוי מראה בכלשהו. ויש מי שאומר, מביא כאן השולחן ערוך את שיטת הרייבד, דו הדין דייבש פוסל שם בכלשהו. יבש זה פחות מצוי, כי יבש, השולחן ערוך בזה הוא פותח את הסימן, זה דווקא כאשר אין בו שום לחות, שום לחלוכית, שאינו מוציא שום לך. וזה דבר שפחות מצוי באתרוגים ש... כותבים אותם סמוך לחג, ואתרוגים בני שנה, כפי שהיה במקומות בגולה שלא היה להם למצוא, והיו שומרים משנה לשנה, שם זה הופך להיות מאוד בעייתי. אבל באתרוגים המצויים אצלנו, הדבר הזה הוא פחות בעייתי, עניין של יבש. אבל השינוי מראה, בהחלט דבר שיכול להיות מאוד בעייתי. ולכן, הדבר הראשון שבודקים באתרוג, זה את חלקו העליון, מסתכלים שהוא נקי, שאין בו שינוי מראה. שינוי מראה כאמור, זה כאשר יש חזזית, כאשר יש נקודה שחורה, נקודה לבנה מובהקת. צריך לדעת שנקודות שחורות, יש הרבה נקודות שיורדות. יש נקודות שחורות שקשורות לקנימות, שבאיזשהו שפשוף קר, כמובן צריך בעדינות, בשביל לא לפצוע את האתרוג, את הקליפה החיצונית של האתרוג. אז צריך בשפשוף מאוד קל, אפשר עם איזשהו ספוג עדין. אז הרבה מהנקודות השחורות יורדות. אבל יש נקודות שהן ממש בגוף האתרוג, ואז הן מהוות שינוי מראה. ובחותם, שכפי שאמרנו, אנחנו פוסקים לעיקר הדדינה כשיטת הראש, שכל מקום שבו הוא משתפל כלפי מעלה, מתחיל להיות נשפע, לשפוע עד הפתמה, כך לישון השולחן ערוך, אז פוסל שם בכלשהו. ולכן דבר ראשון צריך להסתכל זה על כל האזור העליון. כשאנחנו רואים שהאזור העליון נקי, אז אפשר להסתכל גם על שאר האתרוג, בחלק התחתון, שם יש, גם אם יש כל מיני נקודות, אנחנו עוד מעט נראה מתי זה פוסל. חשוב לציין שיש הרבה שינויים שקיימים שהם נקראים בלטלח. הבלטלח זה כל מיני סימנים שנעשים על ידי העלים. במקום שהשמש לא מגיעה, העלים מכסים את האתרוג. באתרוג הזה למשל אפשר לראות הרבה בלטלח, גם כאן וגם פה הרבה מאוד דכלוכים של בלטלח. הוא אתרוג מאוד פחות יפה, זה אתרוג מאוד מאוד לא יפה, שיש בו הרבה בלטלח. הבלטלח האלה דנו בהם הפוסקים. תרומת הדשן הביא את דברי הרייבד, שהרייבד סבר, תרומת הדשן הביא את זה בסימן צדיק ת', שהרייבד סבר שבלטלח הם חלק ממראה האתרוג. זה דרך טבעית של האתרוג, ככה הוא גדל. בשביל שיהיה לנו אתרוגים כאלה יפים שאין אלה, כמעט ואין אליהם בלטלח, זה רק על ידי זה שאנחנו מתערבים בצורה אקטיבית בגידולו של האתרוג, על ידי זה שאנחנו מגיעים אל העץ בזמן הגידול, כבר כשהאתרוג מאוד קטן, ומסירים מסביב את כל הקוצים ואת כל העלים, בשביל שיהיה לו מרחב גידול מאוד נקי וסטרילי, ואז הוא גדל בלי בלטלח. אבל סתם אתרוג, כשמגיעים לעץ שלא מטפלים בו לקראת החג באופן הזה, לא שומרים עליו, אז הוא כמעט תמיד יהיה עם בלטלח. זה טבעו,
ולכן אומר הרייבד, הבלט לך זה לא שינוי מראה, זה מראה האתרוג, ולכן אומר הרייבד, זה כשר, וזה לא נקרא שינוי מראה. שינוי מראה זה נקודות שחורות, שינוי מראה זה נקודות לבנות, אבל הבלט לך, השכבה הזאת, החומה, היא שכבה שאיננה פוסלת אפילו בחותם. כך עיקר הדין. במעריל כתוב שמה שאנחנו מקלים בבלט לך זה בגלל שהוא לא מורגש במישוש היד. זאת אומרת, זה לא כמו החזזית שהיא בולטת, שהיא מוגבעת מגוף האתרוג, ממילא זה בטל לגוף האתרוג. יוצא אם כן שלשיטת המעריל, אם הבלט לך יהיה בולט, אז למרות שזה בלט לך, למרות שזה לא איזושהי מחלה, איזושהי פטריה שיש על האתרוג כמו החזזית, בכל זאת זה יהיה פסול. הרמ"א הביא את שתי השיטות, גם את דברי המעריל וגם את דברי תרומת הדשן בשם הרייבד, והמשנה ברורה כתב שלכתחילה להחמיר כדברי המעריל, שלהקל דווקא בבלט לך שלא יוצר שכבה מוגבעת על גבי האתרוג. רוב הבלט לך הם באמת לא יוצרים שכבה מוגבעת, ולכן בפועל אפשר להקל בזה. כמובן שאתרוג שבחותם שלו, בחלק העליון שלו, אין אפילו בלט לך, זה אתרוג מאוד מאוד מהודר, ואם כמובן אין פסול בחלק התחתון שלו, מאוד רצוי לרכוש אותו. אבל גם כאשר יש בלט לך זה אתרוג כשר, וכמעט ואין אתרוגים שאין להם בלט לך, אז ודאי שכך הדין לעיקר הדין, להכשיר את זה בלא שום חשש. ולגבי החלק העליון, כאשר יש לנו שינוי מראה, חזזי, נקודות שחורות בחלק התחתון, אז אם זה מפוזר וזה נראה כמנומר, זה פסול בשלושה מקומות. אבל עוד דבר צריך כן שזה יהיה על רובו. מה זה אומר ברובו? אם יש לי שלוש נקודות שהן סמוכות, נקודות הן לא על רוב, והן בצד אחד, אז זה לא על רוב, רוב ההיקף. ולכן זה יהיה קשר, אם זה בחלק התחתון, לא בחותם. אבל איך אני יכול לדעת אם זה על רוב היקפו או לא על רוב היקפו? אז אם אין לי שום מצב שבו אני מחזיק את האתרוג מולי ולא רואה נקודה שחורה, זה אומר שזה נמצא על כל ההיקף. ולכן גם יש לי שלוש נקודות שמפוזרות, בכל מצב אין לי שטח פנים אחד שלם שאין בו את הנקודות השחורות, אז זה כבר רוב היקף, ולכן זה פסול. אז מה שאנחנו מתירים, שניים, שלושה נקודות שחורות בחלק התחתון, זה דווקא כאשר זה לא ברוב היקפו. דבר חשוב נוסף יש לציין, כשאנחנו עוסקים בכל העניין של שינוי מראה, השאלה איך מסתכלים. אז ההסתכלות צריכה להיות כדרך שמסתכלים על דברים, כמו שאני מחזיק את הספר, אני מחזיק אותו מרחק של 40 סנטימטר, 50 סנטימטר, מרחק ראייה. אדם לא תופס דברים, מסתכל אליהם ככה. כאשר אני מגיע לחנות, רוצה לקנות איזשהו דבר, איזשהו חפץ, אז הוא נמצא על המדף, גם אם אני רואה אותו, זה לא ראייה מספיק טובה, אני רואה פי מוריד, מסתכל, אני לא מסתכל עליו מקרוב. ולכן כשבאים ובודקים את האתרוגים, לא צריך להסתכל עליהם ממש מקרוב ולחפש, אלא בהסתכלות רגילה, אם רואים, רואים, לא רואים, אז גם אם קיימים נקודות שנראות מאוד מאוד מקרוב, אין מה לחוש להם, כך שיטת רוב הפוסקים, כך מסופר על הרב ישראלי, כשהוא מביאים לו אתרוגים, הוא בא מסתכל, הוא אומר, כשר, אחר כך אנשים לוקחים, מסתכלים מקרוב, רואים נקודות שחורות, ואומרים לו, הרב, יש כאן נקודה, אמר לו, ככה מסתכלים, ולא צריך לחשוש לאותן נקודות. יותר מזה, גם אם הסתכלנו ולא ראינו, ועכשיו שהסתכלנו מקרוב, גילינו שיש איזושהי נקודה, על ידי זה שראינו אותה, והבחנו אותה, והבנו איך היא נראית, עכשיו אנחנו מחזירים אותה, ופתאום אנחנו יודעים להבחין בה, זה לא עומד דרך הסתכלות. והיסוד של זה מאוד פשוט, שכיוון שזה מדין הדר, שיהיה הדר ביתרון, לכן זה עניין של מראה, כיוון שאין דרך של הסתכלות מקרוב ככה, לכן לא צריך לחשוש לאותם מראים, לאותם מראות, לאותם שינויי מראות, ולכן הדבר הזה קשר כך להלכה ולמעשה. אז כמו שאמרנו, הדבר הראשון שמסתכלים זה על החותם, לראות שהוא באמת נקי, ולאחר מכן גם על החלק התחתון, לראות שאין בו בעיות. יש כמה פסולים שיש כאשר האתרוג נפגם. אז קודם כל, המשנה אומרת, נטלה פיטמתו פסול, ניטל עוקצו כשר. הראשונים נחלקו מה זה הפיטמה ומה זה העוקץ. ברש"י יש כמה שיטות שהפיטמה זה, רש"י מביא בשם רבי יעקב, וכך הוא כותב שהוא סובר לעיקר הדדינה, שהפיטמה זה הפרח שבראש.
והעוקץ זה התחתית, חלק התחתון, מקום שבו מחובר לעץ. צריך לדעת שדרך גדילתו של האתרוג, זה בתחילת גדילתו, כשהוא פרח ואחר כך הופך להיות פרי, אז בהתחלה הוא כלפי מעלה, איך שאנחנו נוטלים אותו, דרך גדילתו. אחר כך כשהוא כבר גדל, בגלל הכובד הוא מתהפך, ואנחנו מוצאים אותו על, על העץ באופן הזה שהעוקץ כלפי מעלה והפיתם כלפי מטה, אבל נטילת האתרוג היא כאשר הפיתם כלפי מעלה. העוקץ זה החלק התחתון שמחובר לעץ. כך לשיטת רשי על פי רבי יעקב, וכך הוא סבר שהפירוש הנכון. הריף והרמב"ם אומרים שהפיתמה זה העץ שבראש האתרוג, והעוקץ זה השושנה. כאן אפשר לראות שושנה, כמו שאמרנו, בחלק גדול מהאתרוגים יש פיתם, כאן יש פיתם, קטן מאוד אומנם, אבל בלי שושנה, בלי נקרא לזה פרח הזה שנמצא כאן למעלה. ואז לפי הריף והרמב"ם, הפיתמה, העץ, הדד, הפיתם, הוא אסור שיפול, אבל השושנה, אם היא נפלה, לא נפסל. אבל לשיטת הר"ן, הפיתמה זה השושנה שבראש הדד. ולכן, לכתחילה, אם אנחנו רוצים לחוש לשיטת הר"ן, אז אם השושנה נופלת, היא גם פסול. ולכן, לכתחילה, כתב הרמ"א, שיש מחמירים אם נתלה שושנתה, דהיינו שאנו קוראים פיתמה, וטוב להחמיר במקום שאפשר. מי הוא לעניין דינה, אין לפסול אלא אם כן ניטל הדד. דווקא אם ניטל החלק הזה, לא הפרח העליון, אלא הפיתם. וחשוב לציין, הראש כותב שאתרוגים שאין להם פיתם, למשל האתרוג הזה, אתרוג שאין לו פיתם, מדרך גדילתו אין לו פיתם. כנראה בשלב מאוד ראשוני של גדילתו הפיתם נפל, אז מקרה כזה אומר הראש, זה דרך גדילתו, בין אם זה בעיה. וכך באמת כתב הרמ"א, וכל זה דווקא שנתלה, אבל אם לא היה לו דד מעולם כשר, וכן רוב האתרוגים שמביאים במדינות אלו. הרמ"א כותב כך, רוב האתרוגים באופן הזה, שהפיתם בכלל לא קיים. צריך לדעת, כשקונים, אז יש אנשים שיש להם, מאוד אוהבים את זה מצד הנוי, את השושנתה, ויש כאלה שנתנו בזה כל מיני רמזים לסודות עליונים, אבל מצד ההלכה אין חיוב, אין עניין אפילו מבחינה הלכתית פשוטה שיהיה שושנה, ולכן לכתחילה יש איזושהי עדיפות לקחת אתרוגים כאלה שאין להם שושנה. למה? לא כי זה יותר מהודר, אלא הסיכוי של אתרוג כזה להיפסל הרבה יותר, או לרדת מטיב כשרותו, כי אמרנו גם אם זה ניטל, לא לכל השיטות נפסל, אבל ודאי שזה ירד מטיב כשרותו, לכן יש איזושהי עדיפות דווקא לקחת בלי שושנה, כי זה מועד לפורענות, במיוחד אם יש ילדים בבית, כל תנועה הכי קטנה יכולה לשבור את הפיתם, ולכן ברמה של העצה טובה כמה שמלן, יש לעניות דעתי עדיפות לקנות בלי, בלי השושנתה, אבל יש אנשים שאוהבים את זה, ודאי שזה כשר ומהודר ויפה, ואם זה בזה מקיים זה אלי ואנבי, אז שרק יקפיד לשמור, שלא יקבל מכה. אז זה לגבי הפיתם. מעיקר הדין, אם נפל הפיתם, כל עוד נשאר משהו ממנו, אז כשר. כשר להלכה ולמעשה. זה לגבי ניטל. לגבי חסר, אז חסר פסול ביום הראשון, ולכן כשקונים צריך להסתכל שבאתרוג אין איזשהו חור של חוסר. חור שאין בו חוסר לא כל כך מהר פוסל, דבר דרך אגב מאוד שכיח, כי באתרוגים יש קוצים. אז אם יש קוץ שעשה בו חור באתרוג, אז אם הוא לא חיסר בבשר שלו, סתם נהיה חור, והחור הזה גם נגלד, כפי שקורה בדרך כלל, עבר זמן והוא נגלד, הוא התרפא, אז זה כתוב מפורש להקל בזה, וקשה למצוא גם בלי. אבל כאשר נחסר, אז בדבר הזה צריך להקפיד שאם חסר, אז ביום הראשון פסול. אז צריך לראות שבאמת אין חיסרון באתרוג. דבר נוסף שחשוב לציין לגבי האתרוג, זה לגבי הגודל שלו. הגודל של האתרוג צריך שיהיה בשיעור כביצה.
אפילו אתרוג כזה שהוא אתרוג מאוד קטן, יש בו 2-3 ביצים. האתרוגים הכי קטנים כמעט שאפשר למצוא בשוק ארבעת המינים. אבל יש אתרוגים ממש קטנים, הוא בגודל של כביצה כשר, פחות מכביצה פסול. הביאור הלכה כתב לכתחילה לקחת שיש שיעור שני ביצים, ובמיוחד באתרוגים של ימינו שמוכרים לפני שקוטפים אותם, נותנים להם הרבה מאוד מים. ואז במהלך החג הם יכולים להתכווץ ולהצטמצם, ולכן לכתחילה עדיף לקחת טיפה יותר גדול, כפי שכתב הביאור הלכה, בשיעור שני ביצים, אבל זה גם אתרוגים מאוד קטנים. נפקמינה למי שמחפש בדווקא אתרוג קטן, לילדים, קשה לו ליטול, אז רק להקפיד שיהיה לפחות בשיעור כביצה, ולכתחילה בשיעור שני ביצים. זה לגבי השיעור. והערה אחרונה אולי בעניין של הבחירה של האתרוג, אז זה העניין של הצבע. אתרוג שהוא ירוק כקרתי, כאן הוא כבר יש לו גוונים של שעווה. זה אמנם לא צהוב כמו זה, זה לא צהוב כמו זה, אבל יש לו גוונים כאן של שעווה שהוא כבר התחיל להצהיב. וזה ודאי כאשר לכתחילה. אבל כאשר יש בו רק ירוק, אז הדבר הזה פלא גדול שכל כך לא מקפידים בו. אמנם לשיטת התוספות והראש, העניין של פסול ירוק, המשנה אומרת, הירוק הכרתי, רבי יהודה פוסל והלכה כרבי יהודה, אבל, והתוספות והראש כתבו שמה שהירוק פסול זה סימן ולא סיבה. זאת אומרת, זה סימן לזה שמדובר כאן באתרוג שהוא לא הבשיל, שהוא בוסר, שאין גמר פרי. ממילא, אם אני יודע שיש בו גמר פרי, ואם אני אשהה אותו, הוא יצהיב, אז למרות שהוא כרגע ירוק, הוא קשר. ולכן, ודאי, רוב האתרוגים שנמצאים בשוק ארבעת המינים, הם אתרוגים שלמים וגדולים, הרבה יותר משני ביצים, ויש להם שיעור מכובד, ודאי יהיה בהם גמר פרי, ולכן הם גם יצהיבו. אבל, בשונה משיטת התוספות והראש, לשיטת הרייבד, זה פסול עצמי היה הפסול של ירוק, מדין הדר. שהוא צריך להיות מהודר וצריך להיות יפה, והיופי שלו זה בצהבהבות שהוא מקבל, ולכן לשיטת הרייבד לכאורה, כאשר הוא ירוק לחלוטין, הוא פסול, ולכן, על אף שהשולחן ערוך פסק כשיטת התוספות, בסעיף כ"א כתב השולחן ערוך הירוק שדומה להסבה השדה פסול, אלא אם כן חוזר למראה אתרוג כשמשהין אותו, בכל זאת, לעניות דעתי לכתחילה, ודאי כדאי לקחת אתרוג שהוא לא ירוק לחלוטין, אלא התחיל להצהיב, החל מגוונים שכאלה ועד מקומות בהירים יותר, אבל לא ממש ירוק לחלוטין, כך כדאי להקפיד לכתחילה. אז רק נזכיר, נחזור על עיקרי הדברים, כשבאים לקנות אתרוג, הדבר הראשון החשוב ביותר, לוודא עד כמה שידנו משגת, שזה אתרוג שאיננו מורכב, שהוא בחזקת שאיננו מורכב, שיש לו הכשר, ולאחר מכן נסתכל בחלק העליון שלו בחותם, כפי שיטת הראש הזה מהמקום שהוא מתחיל להשתפל כלפי מעלה, שבכל המקום הזה הוא נקי, אם יש בו בלטלח, לעיקר הדדין הזה לא פוסל, וזה מאוד שכיח, אבל אם יש בו נקודה שחורה, שהיא מגוף האתרוג, היא לא יורדת, או שיש בו איזושהי יבלת חזזית, אז זה פוסל אפילו בכלשהו. אחר כך מסתכלים בחלק התחתון, לראות שאין ב2-3 מקומות, שאין על רוב היקפו נקודות שחורות. אם יש במקום אחד נקודות שחורות, בחלק התחתון, אז זה לא פוסל, כיוון שזה על מיעוטו. לראות שבאמת הוא שלם, שאין בו חסר, שהפיתם, מה שהיה לפחות, לא נפל, לראות שיש שלמות, החלק העליון יהיה יבש, אם הוא נפל ויהיה לך, אז קל לראות את זה, שהעוקץ שלם, אם העוקץ נופל, אז אם בדרך כלל הוא נופל, הוא ייצור גומה, ואם הוא ייצור גומה בפנים, אז יהיה פסול, לכן להקפיד שהעוקץ שלם, ו... לראות כמובן שהוא בגוון טוב, שמתחיל להצהיב, ושהגודל שלו כשני ביצים לכתחילה, ולעיקר הדדין המספיק אפילו כשיעור של כביצה, שיהיה לכולם חג כשר ושמח.